שלום לכולם, כאן איתכם דרגונטק, והיום אני בשרת סאמפ קטלני. פה אני היום בשרת קטלני של מושרקס. קוראים לו שרת מושרקס נפיקס, אני לא בטוח, אני לא זוכר כל כך. אז דבר ראשון, אתם נכנסים לשרת, שרת קטלני, כספומטים, מכוניות, תביאו 5 ילדים, אתם מקבלים אדמין. אתם יכולים לשים סקין, אתם פשוט רושמים change skin, enter, רשום next, הנה אתם רואים, ואתם יכולים לשמור אותו, save skin, save skin. הנה, שמרת את הסקין שלך. ואתם יכולים, בשביל למחוק את הסקין, אתם רושמים del skin. אוקיי? עכשיו אני אשמור את זה, כי אני אוהב את זה. אוקיי. יש פה תחנות משטרה. בואו נראה לכם. אוי, שנייה. נו, סליחה, יוטיוב. תשמעו, אדמין גבר, הוא לא יעצבן אתכם. הוא ממש גבר. הנה תחנת משטרה. יש פה מכוניות. הנה. כל דבר הוא יענה לכם. לפעמים הוא יהיה ב-FK, אז הוא לא יענה לכם. אוקיי. אז בואו אני אראה לכם, הנה, זה טילי, אתם רושמים /TELE, רואים? יהיה לכם USH, USA, GE, 1 עד 3, אתם נגיד רושמים טילי 1. המשך השיגורים, הנה, לוס סנטוס, סן פיירו, טיל 2, סליחה, יש לי לגים. אוי, לא. כמה לגים. אוקיי, הנה. טילי 2. הנה. טיל 3. אוקיי, אתם יכולים לקנות פה מכוניות. נגיד חבר שלי, אננס, הוא גם עד מרמה 10 בשרת הזה. חבר מאוד טוב שלי. הוא אדמין, הוא הביא מלא ילדים לשרת. אם אתם תביאו 5 ילדים לשרת, אתם תקבלו אדמין. תנסו. אני אביא לכם את ה-IP בדיסקריפשן. אחלה שרת, אני נשבע לכם, שרת טוב. טוב, אז מקווים שנהנתם. ביוטיוב. ביוטיוב.